עשיתי פה ויתור עצום, גם כלכלית אגב, אני מרוויחה הרבה פחות. גם ברמת, אני יודעת שהיום חצי ישנה וחצי יואב, יכולתי שכל המכלול יואב ידע, אני יודעת. ומה אני מקבלת על זה מנתניהו? כאילו, מה, איזה דיווידנד? מה? כלום. נדה בשגדה. חשוב לי, אני בשליחות, זה הכל. אני באמת יודעת שהייתי יכולה להיות הדמות המקסימה והכי לאבבל ברשת. אני יודעת לכתוב בחן רב. אגב, דברים אמיתיים ונכונים על כל דבר ומצחיק נורא ומרגש נורא, אני נורא טובה בזה. ויתרתי. ויתרתי על קריירה של סופרת כל ישראלית שנכנסת ללבבות. אתה יודע איזה כיף זה?